ילדת יום הולדת. כתבה ריקי זקן. ילדת יום הולדת, והיום החג שלה. היום את הרכבת, היא המובילה. וכל הקטרים שורקים לה, לה לה לה, היום החג שלה. הריקוד היום, אולה. העוגה היא בשבילה. ונרות סביב לה, לה לה לה, המשלה יום, שלה. ילדת יום הולדת, הבלון בידה, והשיר הוא לכבודה. לה לה לה, היום החג שלה. היום יום הולדת, כתבה ריקי זקן. כיף לי שיש לי היום יום הולדת. דובון קופצני וציפור מצייצת, כתר לראשי ואני מאושרת. שרה ורוקדת, היום יום הולדת. כיף לי, טוב לי, שמח ונחמד. הלוואי והיום הזה לא ייגמר לעולם. כיף לי, טוב לי, שמח ונחמד. לרקוד יד ביד עם דובון קופצני וציפור מצייצת, כתר לראשי ואני מאושרת. שרה ורוקדת, היום יום במסיבה שלי, כתבה ריקי זקן. למסיבה שלי כולם מוזמנים. שלום וברוכים הבאים. במסיבה שלי יש הרבה בלונים. אני אוהב בלונים. במסיבה שלי כולם שמחים.
רוקדים ושרים עם בלונים. בלון ירוק מלא בצחוק, בלון כחול יוצא במחול, בלון לבן מעט ביישן, בלון צהוב עושה לי טוב, טוב לי טוב. למסיבה שלי כולם מוזמנים, שלום וברוכים הבאים. במסיבה שלי עפים בלונים, יום הולדת שמח לאחותי, כתבה ריקי זקן. אחותי יפתי, יום הולדת שמח. אחות לי יפה, ועזר לה פורח. ופורחת שמלתה לכבוד יום הולדתה. אחותי היקרה, מה זה פה ומה קרה? מה קרה לה? מה קרה ליום הולדת שלה? אחותי גדלה לה בעוד שנה, היא כבר לא קטנה. מזל טוב כפליים, נשיקות בלחיים, וביי ביי לבינתיים.